דלקת בנרתיק, מה שנקרא וגיניטיס. אז וגיניטיס היא בעצם דלקת בקרום ערירי של הנרתיק, שממנה סובלות למעשה כ-10% מהנשים. באופן נורמלי הנרתיק מאכלס מושבות של אורגניזמים, סוגים שונים של חיידקים ששומרים על האזור, ולכן החיידקים ידידותיים שם מסייעים לשמור על אקולוגיה טובה בנרתיק ולשמירה סביבת חומצית בנרתיק, וכך החיידקים הפתוגנים פחות יוצרים או מחוללי מחלה שם. כמו כן, יש לו הפרה של איזון הרבה פעמים, ואז יש זיהום. אז גורמים לדלקת הנרתיק, ישנם שלושה גורמים עיקריים: חוסר איזון הורמונלי או חומרים כימיים ומגרים וזיהום. חוסר איזון הורמונלי יכול לנבוע כתוצאה מבלוטת מיתר היריון, שמשנה את האטמוספירה של הווגינה, או מעבר של חיידק מפי הטבעת לווגינה, כתוצאה אצלי בבנות צעירות שמנגבות הפוך, אז יכול להיות נדידת חיידק. כמו כן ישנה את פטריית הקנדידה או שמר הקנדידה, קנדידה אלביקנס, וטיפול בטריכומונס, שזה גם חיידק שמזהם את האזור. תסמינים לדלקת הנרתיק קשורים בדרך כלל לחוסר איזון הורמונלי, הם יובש בנרתיק, גירוי, גירוד, תחושה של צריבה, הפרשות, דלות בנרתיק, כאבים, בעיקר בעת קיום יחסי מין, כמובן כי יש פחות לחות. דלקת אלרגית של הנרתיק מאופיינת בכאב ותחושת תקצוץ. דלקת זיהומית כתוצאה מחיידק מלווה לרוב בתסמינים של כאב וצריבה קבועה בנרתיק, בלט ריח לא אופייני, וכתוצאה מכך גם כאבים לפעמים גם במתן שתן. אם הטובים לדלקת הנרתיק אינם חיידקים הידידותיים, האסידופולוס ולקטובציזוס אסידופולוס, שהם חיידקים טובים שאפשר להכין אותם ישירות בתוך הנרתיק ולעשות שטיפות איתם בנרתיק וגם לקחת אותם באופן אוראלי, ולכן הם מסייעות. מצויים החיידקים האלה מצויים כמובן במזונות מוצסים כגון יוגורט, מיסו וכל מיני גורמים כאלה, אפשר לקחת אותם כמובן לכבוסות. דבר נוסף שמאוד יעיל הוא שמן אורגנו, אורגנו פראי, שהוא חיוני נגד בקטריות כאלה ואחרות, כאשר מדובר בזיהום חיידקי או פטרייתי, אז הוא מאוד מאוד מסייע להקטין את התגובה שלהם, ויש לו אפקט ממש אנטיביוטי. ויטמין C מאוד חיוני, כי ויטמין C גם מגן במערכת החיסון, וגם חיוני לדלקות כאלה ואחרות. תמצית החינצאה, החינצאה זה צמח מרפא שיש לו אפקט אנטיווירלי ואנטיבקטריאלי מאוד טוב, הוא נהיה טוב נגד פתוגנים כאלה ואחרים. צריכה מוגברת של שום, שום מחזק את החיסון, וגם יש לו אפקט נוגד זיהום ונוגד פטריות. המלצות לתזונה, אז תזונה יש לשים לב למצבי מתח וסטרס מתמשכים שמובילים לחולשה של מערכת החיסון, וכך נטייה מוגברת לזיהומים בנרתיק. כמו כן מומלץ להיזהר מחומרים היגייניים, כלומר לשמור על הנושא הזה. המלצות לתזונה נכונה, זה מומלץ לאכול מזון עשיר בפירות וירקות, מזונות שהן פירות וירקות, שהן עשירים במידי חמצון וחיוניים לחיזוק מערכת החיסון. רופאים סבורים שגם יש להימנע מגורמים אלרגיים, כגון אלרגנים, כגון חיטה, מוצרי חלב, קפאין וכולי, בשר אדום, אבל זה כבר כל אחד מכל מקרה לגופו.